שמוליק, מה שלומך? מה שלומוני? מצוין. בסדר, בסדר, חיים. הכרת את אירנה, אשתי? מה אירנה, מה אשתך? מתי התחתנת? אתה יודע, אני נמאס לי מהבחורות הישראליות, הגיע לי עד כאן. אמרתי די, אז התקשרתי לסוכנות הזאת שמייבאת קלות מאוקראינה, גם יפה, גם נחמדה, גם סקסית, ובעיקר לא יודעת עברית. שיחקת אותה בניה. נעים מאוד. ז'קלין היונה, תכיני משהו לשתות לאורח. אתה מכיר את ז'קלין חמותי, אה? אמא של אירנה? כן, מה פתאום? חמה מאוקראינה, רק זה חסר לי. התקשרתי לסוכנות הזאת שמביאה חמות מזרחיות, הביאה לי חמה, אין כמו חמה מזרחית. אוהבת את הבעל של הבת שלה, נותנת כבוד, מכינה אוכל הכי טוב, שתייה, חוואג' ז'קיש! כפרה, עיוני, אוי זה חמוד, אני מתה עליה, כפרה, אני מתה עליה, מה אתה רוצה? תה, קפה, תה מל, תה מננה, תה מסחוג, מעמול, מלפוך, מפרום, מלוח חלבית, חלית תלאפה, לפה בפיתה קובה, מרק רגל, חלבה, מלוח, חמבסה, בחמד בוחח, ריימי אריסה, חריף, חמוצים, מקלאו, מנשדרה, בלעמה, דעולה, בחנרה, רעורה. אוח, אמא, לא צריך, אמא, הכל. כפרה, אני מתה עליה, איזה חמוד, עיוני, חמסה עליך, רק קפה. لا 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 איזה משהו זה.